מבית ספר רעות. גיוס לכל, נושא מעניין אשר עולה וחוזר ועולה על סדר היום של השיח הציבורי. הדעות בנושא מהותי זה שונות ומגוונות. לחילונים, לחרדים, לאנשי המצפון ולבני המיעוטים, לכל מגזר דעה שונה. כארבע קבוצות דעות, אשר אם נתעמק בהן, נמצא שבכל קבוצת דעות יש מגוון שונה ומורכב של תתי דעות, באשר לסיבת הגיוס או האי גיוס. מדינה דמוקרטית עם זכויות וחובות לאזרח, אשר שאלת הגיוס מהווה בנדבך מרכזי בחובות. כ7 מיליון תושבים, ומתוכם צפויים להתגייס רק 46% ב-2020. ערב טוב למכובדים, צוות השופטים והקהל הנכבד. שמי טל סגיב, אני בת 11.5 מבית הספר רעות גדרה. למרות שאני רחוקה כ6 שנים מהמועד בו גם עליי יחול חוק הגיוס, אין זו השנה הראשונה בה אני ערה ומביעה דעה לגבי שאלת הגיוס. האם יש להחיל את חוק הגיוס לכלל אזרחי המדינה? אני שמעת את התנגדויות החרדים מטעמי דת כאשר הם חוזרים ונלחמים על תורתם, אומנותם, ומביעים זאת בהגנה לעם ישראל וארץ ישראל, אשר טוב לנו מבורא עולם, כל עוד ישבו האברכים וילמדו תורה. לטענתם, ככל שירבו לומדי התורה, כך יגדלו הרווח וההצלה לעם ישראל. יש גם חילוקי דעות לגבי הנאמר בספר הספרים. לדוגמה, פרשת שופטים, ספר דברים, פסוקים ה' עד ח'. וידברו שוטרים אל העם לאמור, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו? ילך וישוב אל ביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחרי יחנכנו. ומי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה? ילך וישוב אל ביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחרי ייקחנה. עד כאן הכל לכאורה, ברור, אבל הפסוק הבא טורף את הקלפים. ויוסיפו שוטרים לדבר אל העם ואמרו, ומי האיש אשר ירא ורך לבב, ילך וישוב אל ביתו, ולא ימס את לב אחיו כלבבו. אני מפרשת את סופו של הפסוק האחרון כך: הסיבה שניתנה האפשרות לחלק מהלוחמים לעזוב את המלחמה בעת התנהלותה אינה נעוצה בשמירה על הבית, האישה או הכרם, אלא כדי שלא יגרמו פחד ומורך לב, ובכך ימיתו אסונו לאפשרות הניצחון בקרב. אין ולא מצאתי כאן סיבה ללימוד תורה או כל דבר דומה. באשר למיעוט, אני חייבת לציין שחלק מהמיעוט הבדואי והדרוזי משרת נאמנה את הצבא, ואף ממשיך בשירות הקבע. אלה שאינם עושים כך, את אלה יש לחייב בשירות לאומי. גם הוא ישתייך לתוך מגזר המיעוטים, אליו המשתייכים. אנשי מצפון, מטעמים אידיאולוגיים, המסרבים לשרת בצבא כיבוש כטענתם, חייבים לשרת, אך ניתן לשבץ אותם בתפקידים אשר אינם תפקידי לחימה. אז מה יהיה אם תינתן אפשרות הבחירה לכל אחת ואחת מאיתנו להחליט? אנחנו עלולים למצוא את עצמנו במצב די מביך, ונהיה צבא קטן או חלילה ללא צבא בכלל. רק זה חסר לנו. יש מדינות נאורות בעולם אשר גם אם אינן נמצאות במצב ביטחוני מסובך כשלנו, עדיין חל שם חוק גיוס חובה. ארצות הברית וחלק ממדינות אירופה עדיין מגייסות חלק מהצעירים. בכל אותן מדינות נאורות אין פותרים על בסיס דת, גזע, מין או כל דבר דומה. כולם חייבים בגיוס. אמנם לתקופה קצרה מזו שלנו, אך כפי שציינתי, אין מצבם הביטחוני ושאלת קיומם זהים לשאלנו. אני חוזרת ומבקשת מעל במה נכבדת זו, מקברניטי המדינה, יהיו אמיצים, שנו את החוק, כך שבסופו של יום לא יהיה כאלה שתורמים ביותר וכאלה שפחות. ואסיים בתקווה המקוננת בכולנו, מי ייתן ותתממש נבואת הנביא ישעיהו, וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ. תודה, ושיבוא השלום במהרה, אמן. השופטים מתבקשים לעבור לחדר השיפוט.